חברים, כאן יונתן ורון. אני נעשה את אתגר הגול, שזה אומר שצריך להבקיע, ואחרי שמבקיעים מתרחקים בעמדה, נגיד לפה, ואז ל-16, לפנדל, וכן הלאה עד הסוף. רון יתחיל. גול. כובש מן הסתם. תרחק מהחמש לצהוב, ל-16. ועכשיו תורון. האם רון יבקיע? גול. תרחק לפה, לנקודה הזאת. כל פעם נתרחק רחוק יותר ולא קצת, כי זה לא שווה כלום. רון. בשלב הבא נעבור לפה. ויאללה, בואו נראה את הביתה של יונתן. יאללה, שחק. מן סתם זה גול. עכשיו נעשה ממש נקודה אחת מאחורה. אולי נעשה בעצם מכאן. לא, נעשה מכאן. יאללה, מכאן. רון והוא בו. גול. מכניס. אנחנו עושים מהקו האדום. ורון. גול. אנחנו עושים עד לפה, והראשון שיחטיא הוא זה שיפסיד. יאללה, גל לבד. ואיזה גול. אנחנו בקו הלבן, ועכשיו רון. גול. עכשיו רון בועט, ואם הוא הבקיע. גול. וזה בחוץ. זאת אומרת שאם אני מבקיע עכשיו, ניצחתי. והאם זה הסיכוי האחרון שלי? רון עומד לבעוט את זה עכשיו. נוסה אם הוא מבקיע. לא. אז רון ניצח בסופו של דבר. וזהו. ביי.